שלוש, שתיים, אחת, ולוגמס יום ארבע, חמש. אופסי. היי, ולוגמס 2022 התחיל. תהיו בשקט. עוד יום, עוד ולוגמס. לובשת את הסט האהוב עליי ממלאיה, שזה המותג של טל כהן, חברתי האהובה, כפרה עליה. אני שמה לכם קישור, היא לא יודעת בכלל שאני אומרת את זה. היא בדיוק הוציאה קולקציה חדשה, מהממת. באמת שהבגדים שלה סופר יפים ונוחים. למה לא לפרגן לעסק קטן, ישראלי, עצמאי? איך שילבתי יפה את הקרוקס, והגרביים. איזה מקסים זה ביחד, וואו. אני רוצה לעשות משהו שממש חיכיתי לו, ואני רוצה לנצל את זה לפני שהולך להחשיך עוד מעט, ואז התאורה תהיה מה זה גרוע, כי עכשיו קבלו את האור, כאילו וואו, בום, ובאם. כי מה זה, בחורף תמיד כבר בשעה 4 מתחיל להחשיך. ואז אני נהיית יפה, כבר באיזה 6 בא לי לישון. ואני לא ישנה, כן? ולוגמס. אז יש לי מלא לצלם ולערוך. עלה לי רעיון לנסות את המוצרים החדשים של נועה קירל בשיתוף עם סופר פארם, האיפור החדש שהיא הוציאה. אז דיברתי עם היחס שלהם, אני עכשיו אראה לכם מה בחרתי. חשוב לי להעביר, זה לא ממומן או משהו כזה, זה כי אני אשלח אליי לסקירה, אבל כמו תמיד אני הולכת להביע את דעתי האישית. אם זה טוב אני אגיד לכם למה, אם זה לא טוב אני אגיד לכם למה. דווקא ביום שהחלטתי להתאפר, המראה נשברה. לא המראה עצמה, זאת אומרת המחזיק של זה. למזלי המראה עצמה לא נשברה, שזה סימן טוב, המבין יבין. זה מביוטי קר וממש אהבתי את זה. אני צריכה אחד חדש, הבעיה שזה מתחבר רק לצד הזה, פה זה כאילו אין, זה נשבר, לא נורא. אני הולכת עכשיו להתאפר עם כולם. שמתי לב שאין לה מברשות, אני אביא את המברשות שלי. המברשות שיש לי זה של אשלי וקסמן בקשי ושל מייקאפ רבולושן. חפפתי אותן בדיוק לפני איזה יומיים, אז הן סופר נקיות. יאס, אני מתרגשת. ראיתי שיש איזה הייפ מטורף, אמרתי אין, אני חייבת להגיד לכם איך זה באמת, ככה שלא תבזבזו סתם את הכסף שלכם. כי משהו שחשוב לי כבר להבהיר, האיפור לא זול בכלל. אני כן יודעת שזה מיוצר בישראל, אבל זה יקר. ופליז אל תתקפו אותי, אני עושה סקירה על האיפור של נועה קירל, אני לא עושה סקירה על נועה עצמה. אז כאילו בוא נפריד בין נועה לבין האיפור שהיא הוציאה עם סופר פארם. תחשבו על זה שלא כולנו אוהבים את אותם הדברים, כאילו אם יש משהו שבשבילי עובד טוב, בשבילך זה לא יעבוד טוב, או בשבילך. ואם יש משהו שבשבילך כן עובד טוב, אז בשבילי זה כנראה לא יעבוד טוב, או שזה כן יעבוד לשנינו. אז לקולקציה שלה קוראים שואוטיים. הפלטה הזאת עולה 199 שקל, לדעתי זה יקר. לגבי האריזה, אני מאוד אוהבת אותה, וואלה מאוד יפה. ממש אהבתי שלכל מוצר אז יש לו שם. נגיד לפלטה הזאת קוראים מיליון דולר, שזה לפי השר שלה מיליון דולר. יש כאן סומק, שני היילייטרים, קונטור, ארבע צלליות ועיפרון עיניים שחור. וואלה, האמת שזה אותו דבר כמו האריזה עצמה. וואלה, אני חייבת להגיד זה כבד. וואו, יש כאן ממש תמונה שלה. באמת חשבתי שיהיה כאן מראה. החומר של הפלטה זה קרטון כזה, אז יש כאן את הדבר השקוף הזה שמפריד, שלא התלכלך. הפלטה עצמה מאוד יפה. סוואץ' לברונזר. וופ, לא כזה פיגמנטי. סומק. וופ, זה פיגמנטי. היילייטר. או, וואו, עוד היילייטר. גם זה אני אוהבת. אין לה מייקאפ בקולקציה שלה, ופריימר שגם את זה אין. אני אקח את הפריימר האהוב עליי, זה של ג'ייד, הוא מעולה. ואת המייקאפ הזה של קליניק. מה עשיתי? אומייגאד, מזל. בוא נעשה סוואץ' גם לצלליות האלו שכאן. הצלליות הרבה יותר פיגמנטיות. זה עיפרון שחור. הוא
פיגמנטי. וואלה, לא יודעת מה עשיתי כאן. הוא יורד מהר. זה בגוון גרייפ. קוראים לזה אומאמי. זה ליקוויד ליפסטיק שהוא מת. היו שם כל מיני גוונים, זה הגוון שאני בחרתי. ככה הוא נראה, מאוד פיגמנטי. כשמוצאים את המברשת זה מוציא מלא חומר, שזה מה זה חיסרון בעיניי. תראו כמה חומר, זה מטורף. המברשת טבע, שזה אני כן אוהבת. זה עולה 69 שקל, לדעתי זה יקר. נראה אם זה באמת שווה את המחיר. שמן לשפתיים, האמת שמלא אנשים דיברו עליו. בחרתי בגוון בבל גם בייב, קוראים לו אומאמי ליפ אויל. זה כאילו כל הדברים כאן קרויים על שם שירים שלה. אמור לתת לחוט לשפתיים, זה עושה הברקה כזאת. אני הלכתי על הוורוד שהוא עדין כזה. יש לו נצנצים, אני לא יודעת אם תצליחו לראות את זה. הוא עולה 79 שקלים, אתם יודעים מה דעתי על המחיר. זה עולה 69. שימר נוזלי. הלכתי על הגוון הבאיר, זה גוון גולדן אואר, וקוראים לו בלינג בלינג. יהלומים, אני קולי בלינג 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 בלינג. טפטפת כזאת. זה נוזלי אבל לא בטירוף. סוואץ' זה... וואו, זה נותן זוהר מאוד טבעי כזה. המוצר הבא קוראים לו סנאפ סנאפ סנאפ. זה אייליינר, אני בדרך כלל לא שמה אייליינרים. וואלה, זה מאוד דק. וופ, וואה. זה מאוד פיגמנטי ושחור. זה יורד מהר, כנראה שזה לא עמיד במים. אייליינר עולה 69. המוצר הבא עולה 79 שקלים, וקוראים לו קילה. זה בגוון OG, מאוס טינט. טינט לשפתיים, שגם שמעתי עליו המון דברים. זאת המברשת שלו, אז אני כאילו לוחצת. אופה. שמתם לב? ואז פשוט הצבע עולה למעלה, ואז הספוג הקטן הזה הופך לאדום. זה גוון מאוד עדין. זה לא פיגמנטי בטירוף. Thank you next! 99 שקלים. Dark Side of the Moon. זה סטיק של הילייטר וברונזר. אני מרגישה כמו פעם שהייתי ביוטרית והייתי עושה. אז זה המוצר. זה הילייטר כזה יותר ורדרד. וזה ברונזר. אהבת חיי זה לעשות סוואצ'ים להנאתי. זה מתקבל הרבה פחות כאם ממה שזה נראה כאן. טאם טאדה. אני בטוחה שלא כל מי שצופה בוולוגים שלי אוהב איפור. אז אם הגעתם עד לכאן, אם אתם אוהבים איפור, תגיבו לי לב סגול, ואם אתם לא אוהבים איפור, תגיבו לי לב כתום. זה גם יקר, 99 שקלים. זאת מאסקרה, קוראים לה דראם, כמו השיר שלה באנגלית. האריזה מהממת בטירוף. אני מאוד אוהבת שהמברשת דקה, ככה יהיה לי יותר קל למרוח את המאסקרה. והפורמולה נראית רטובה, שזה אני מאוד אוהבת. אני פחות אוהבת פורמולות יבשות. בדיוק נגמר לי, הייתי צריכה. זה ג'ל גבות שקוף, ואני חולה על ג'לים לגבות. אני לא אוהבת את המברשת, זה נראה לי מסיליקון. אני הרבה יותר אוהבת כשהמברשת היא עם סיבים. זה עולה 69 שקלים. אני מכירה ג'לים לגבות שקופים שהם במחירים של 20 שקלים, והם מדהימים. זה משהו מגניב, לא יצא לי להתקל בדבר כזה, וזה נראה לי הדבר הכי זול שהיה אצלה. זה עולה 9.90. זה בעצם מגן מסקרה שרשום כאן שזה מאפשר מריחה קלה ונוחה של המסקרה מבלי ללכלך את עפעף העין. זה מונע הסתברות של גושי איפור על הריסים. אז יאללה, בוא נתחיל להתאפר. ורק אני הפאוץ' והחום של ישראל. נתחיל עם הפריימר, לא קשור אליה. כבסיס לפני האיפור שלנו, שהאיפור יחזיק לאורך זמן יותר ויראה יותר טוב. נעבור למייקאפ, אמרח אותו עם מברשת. טרילילי, טרלה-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 לה. לא קשור בכלל, אני סופר ממליצה לכם על המברשות החדשות של אשלי. גם אני רוצה לפרגן לה, היא יודעת מה היא עושה. אגב, אני רוצה להזכיר לכם, אני לא מאפרת בשום צורה, אני לא מקצועית. אני סך הכל חובבנית של איפור, זה הכל. אני אתחיל עם הסטיק. אל תצפו ממני להיות עכשיו אלופה בזה. הפעם האחרונה שעשיתי איפור מושקע, היה מלפני מלא זמן. נראה לי פה גם. זה נמרח בקלות. מתשטש בקלות. אני בהלם. לזה לא ציפיתי. בצד הזה, אני אנסה את הסטיק. ככה. וופ, ונטשטש את זה. אוקיי, מתשטש יפה. זה משאיר גלו מאוד טבעי. נראה לי אני הולכת לחרוש על זה. בצד הזה, אני רוצה לנסות את ההיילייטר הזה. טיפה על המברשת. שמתי יותר מדי. הגזמתי. מיכל. יואו, אימאלה. אתם קולטים את הגלו?
אני אשים טיפה, וואה, יותר מדי, רק עשיתי בום וזהו כבר. אשים טיפה סומק. זה שם מלא חומר, צריך להיזהר עם זה. Oh my god, וואי וואי וואי, פיגמנטי בטירוף. אני נראית כמו ליצן. אני טיפה אנסה להוריד את זה עם המברשת מייקאפ. אנסה טיפה את ההיילייטר הזה. או וואו וואו, זה מוציא מלא חומר, מלא. וואו וואו, פחות נראה טוב על האור שלי. כאילו זה מבליט לי את הנקבוביות. טיפה את הברונזר, נראה. וואי! זה ממש עושה פולאוט. זה מתפורר ממש. וואי וואי. לא, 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 לא. וואי, לא, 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 לא. מה אני עושה? אני לא אוהבת את כל הארבעת האלה. מלא פולאוטס. הם ממש מתפוררים, אני לא יודעת אם אתם רואים. אני אלך על הצללית הברודה. וואו! גם יוצא מזה מלא חומר. אני אעשה טיפה ככה. מרחתי טיפה גם מייקאפ על הפפיים, כדי שהצללית יראה יותר טוב, וזה יחזיק את זה. וואלה, את הצללית אני אוהבת. היא נראית טוב, היא נוצצת כמו שאני אוהבת. היא פיגמנטית, אבל לא בטירוף, כמו שאתם רואים. טיש טיש טוש, טיש טיש טש. את הצללית הזאת אני אשים בזווית הפנימית של העין. פה אני אשים. זה נותן הערה יפה כזאת. אני ממש אוהבת לעשות את זה. מוש. שמים את המכשיר הזה ככה. ככה אני יכולה ממש מהשורש לשים את המסקרה מבלי לפחד שאני נוגעת באפאף. ואז ככה אני מלכלכת את המכשיר ולא את האפאף שלי. זה בהחלט גימיק נחמד, אבל זה לא כזה נוח. אני לא ממש רואה מה אני עושה. בקיצור, אני אפסיק עם המכשיר. לגבי המסקרה, וואלה, לא אהבתי. אני מרגישה שהיא פשוט צובעת לי את הריסים, טיפה מפרידה לי אותם, אבל אני לא מרגישה שהיא מעריכה. ואני לא מרגישה שהיא מהבא, אני שמה כאן מלא שכבות. יש לי מסקרות הרבה יותר טובות ממנה. נגיד הבולד של קרליין, טלסקופיק של לוריאל. אני לא אוהבת לשים הרבה שכבות בכלל. פשוט היא לא ממש עושה משהו. לא, אין, לא, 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 אני לא אוהבת אותה, אני מצטערת. מרחתי נראה לי איזה 20 שכבות, וזה לא נראה וואו כמו שציפיתי. הדבר שהכי חיכיתי לנסות אותו זה הג'ל הגבות. בואו נראה איך הוא. מה, זה לא יוצא מזה חומר. זה די כואב, זה לא נעים על הגבה. תקשיבו, המברשת ממש לא נעימה. אני לא אוהבת את זה בכלל, זה גם לא מוציא לי חומר. יכול להיות שהחומר כן טוב, פשוט המברשת, הם חייבים להחליף אותה. אין, לא, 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 אוף. תקשיבו, זה ממש שורט את האור. נראה לי שאני אמרח עכשיו את האייליינר. אפילו שבדרך כלל קודם מורחים אייליינר ואז מורחים מאסקרה. אני אחרוג. לא, זה לא היה חכם מצידי. ממש לא חכם. וואי, מה זה? זה מתייבש? זה לא כזה פיגמנטי. וואי, האיילינר לא משהו. הוא לא מוציא חומר. למה ככה? אולי בגלל ששמתי צללית? אבל יצא לי הרבה פעמים למרוח אייליינר על צללית, וזה תמיד עבד. לא! לכלכתי! האייליינר פשוט התייבש לי. אני אתקן את זה. אני אנסה את השמן שפתיים. אני אוהבת שהמברשת ענקית. יש איזה ריח, מה זה טוב? של מסטיק, כמו שרשום בבל גם. ככה זה נראה. זה באמת שמנוני. זה בהחלט נותן לחוט, וטיפה גוון ורדרד כזה. וואלה, אני אוהבת. השפתיים שלי היו יבשות לפני כן. אני מרגישה עכשיו שהן יותר לחוטיות מן הסתם. ביג ביג לייק. בא לי לנסות עוד אודם. אז אני אוריד את זה. אני אנסה גם את השפתון הזה. I like it. זה ממש טינט. אני לא מרגישה שיש עליי אודם בכלל. זה נותן תחושה נעימה כזאת על השפתיים, אני לא יודעת להסביר. אבל אני יכולה לעשות ככה, ולא להרגיש שזה מגיל אותי, שאני מלקקת את השפתיים. מה שכן, אני רואה שזה יורד כשאני עושה ככה. I like! זה לא עמיד שזה כן מבאס. אז עכשיו אני אנסה את המוצר האחרון, הליקוויד ליפסטיק. ריח מזעזע. וואו. מה שכן, זה פיגמנטי ממש. אוהבת את הצבע, לא מתייבש כזה מהר, אני מרגישה שיש עליי שכבה של אודם על השפתיים. מה שכן, זה נראה טוב. בוא נבדוק את מבחן העמידות. וואו! Oh my god! מפתיע! זה השאיר לי סימן טיפה טיפה. בוא נעשה עוד. Oh my god, זה לא משאיר סימן! מפתיע! אומייגאד! זה משאיר טיפה כזה טינט ורוד, זה לא מוריד את הצבע.
כל הכבוד. אני לא ממליצה על המגן ריסים הזה, קנה לגבי המסקרה, אני חושבת שיש הרבה יותר טובות ממנה, ממש לא ממליצה על הג'ל הגבות ועל האייליינר. לגבי הפלטה, הצבעים כן יפים, אבל לדעתי החומר לא משהו, לדעתי לא שווה את המחיר, אז אני לא ממליצה עליה. ואלו המוצרים שאני לגמרי ממליצה, ההיילייטר הנוזלי הזה, הליקוויד ליפסטיק, הקונטור סטיק, השמן לשפתיים המושלם, והטינט לשפתיים. לדעתי יצא לי איפור נחמד, לא הכי טוב שלי, אבל אני אוהבת אותו וזה מה שחשוב. תגידו לי אם אהבתם את הסקירה, אם תרצו שאני אעשה לכם אולי סקירה על מוצרים של מישהו אחר, אם כן תגידו לי של מי, ואני אעשה את זה, כי אני כאן כדי לחסור לכם כסף, שלא תבזבזו סתם. אם זה טוב, תקנו, אם אתם צריכים, אל תקנו סתם דברים, וגם שלא תקנו דברים שלא טובים. ועכשיו אני כן רוצה שנקשר את זה לנועה קירל, אני חושבת שהיא מלכה, כל הכבוד לה שהיא גם עושה שירה וגם משחק וגם איפור, היא מייצגת בעיניי כוח נשי מטורף. אני באמת מאמינה בזה שאנחנו הבנות יכולות לעשות הכל. זה שאת בת לא אומר שאת לא יכולה, לא אומר שאת לא שווה, כי את שווה ויותר ממה שנראה לך. Yes girl, you go girl. שלום. שלום. אני בדיוק מצלמת ולוג. יוש. אז שנייה לפני שניקיטה בורח לי לאימון, הוא עושה הרבה חדר כושר, כל הכבוד. לאחרונה דווקא לא עושה הרבה. אה, וואלה? אז לאן אתה נעלם? ללימודים לא. אתה, סתם אני צוחקת. לעבודה. אני יודעת. אה, את יודעת, לא, הם לא יודעים. אה, אמרתי את זה כבר? הסמסטר הזה, ניקיטה לומד פיזית באוניברסיטה ולא בזום. נכון. אז פינת ה... ולוג ו... אז התשובה לחידה מהוולוג הקודם היא... הנשימה. נכון, ומי שצדק או צדקה, טופים! לירון סהר, כל הכבוד! והפעם לניקיטה יש חידה בשבילכם. האמת שניקיטה שאל אותי את החידה הזאת ואני לא ידעתי את התשובה. החידה היא כזאת, אני הכי קטן מכל האחים, אנחנו 12 אחים, אני הכי קטן, אני האחרון, אבל אני גם ראשון. מי אני? טוב, נראה מי יצליח. A few moments later. לא, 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 זה לא עושה סימן, קבל. קבל. זה לא עושה לך סימן. כרגיל, בדרך כלל זה כזה... טוב, אולי קצת. לא, זה עמיד. אני אומרת לך, הנה, תראה שוב. אין, אין סימן. אני לא יכול לראות, כי אני לא רואה מהצד. נסתכל במראה של הפלאפון. אין, על מי אתה עובד? יש עוד עמים שמשאירים, אבל זה לא משאיר. תודה רבה, להתראות, לך לך, בהצלחה. רק סיימתי להפר את עצמי, וכבר אני הולכת להוריד אותו. אני שונאת להוריד איפור, או לשטוף פנים, או להתאפר, כשהשיער פזור. אם אתם שמים לב, רוב הזמן השיער שלי אסוף. אתם אנשים של שיער אסוף או פזור. כאילו מן הסתם שלדעתי יותר יפה לי עם שיער פזור. אבל עם הסוף הרבה יותר נוח לי, ואני מעדיפה נוחות על יופי. אוקיי, אז הסרתי את האיפור, אכלנו ארוחת ערב, ופשוט הלכנו לישון. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו חיוך. ביי!